מעולה. אנחנו פה, במניין ההריסה. הם עדיין מופקרים ומוקרבים למוות כל רגע שהם שם. דברים שלא חשבתי שעשיתי. כשכבר חשבתי רגע לוותר, ראיתי את השמש מסנוורת את הרחוב. מכל הרע שבעולם שיהיה לי טוב, מכל הרע שבעולם שיהיה לי טוב. כל התחלה נושאת איתה תפילה, תפילה שאש אומר כל נפילה אותי רק מעלה, ואני אגבה יותר מכל מה שבוער למטה. בסוף הרי תמיד רוצים לחזור הביתה. אני כתבתי שקר ופצע בלב. אני הולך לרשום בלעדיהם הלך הבית בשביל שזה ייהרס, כי כולם יראו שבלעדיהם הלך הבית. בחרתי במילה פחד כי בא לי שזה ייהרס, לא יהיה זכר לזה. כתבנו מילים שאנחנו רוצים שיעלמו מהעולם. אנשים תתעוררו, יש עוד את מי להציל, וגם את הבית, גם את עצמנו, קודם כל את החטופים. עופר, אתה תחזור, אתם כולכם תחזרו. לא יעזור כלום, אנחנו נמשיך ונאבק ונעשה הכל כדי להחזיר אתכם הביתה. בידיהם שפויים הגב נטרף. מכל מה שבוער למטה. בסוף הרי תמיד רוצים לחזור הביתה.